קודם כל קוראים לי לימור, לבת 29, אימא לשתי בנים מקסימים. הגעתי לדוקטור דרימר בגלל תופעה שמלווה אותי 12 שנה, שזו תופעה של סוג של התנפחויות בפנים, שעברתי המון רופאים דרך קופות חולים ומומחים ורופא אלרגיה ורופא פה ולסת, ואף אחד לא ידע להגיד לי ממה זה נובע. והייתי מקבלת סטרואידים כדי כל פעם עובדת את התופעה של ההתנפחות, זו תופעה שהייתה באה לי אחת לחודשיים, שלא הייתי יכולה לצאת מהבית בגלל, כי זה היה מאוד מכוער ומגעיל. הגעתי לדוקטור דרימר כי אבא שלי היה מטופל פה, על משהו אחר לגמרי. ואמרתי, אוקיי, בוא ננסה לראות כאילו מה... אם אף אחד לא מנסה לדעת ולהגיד לי מה הבעיה, רק סטרואידים פותרים את הבעיה, שגם זה כבר באיזה שלב שהוא כבר התחיל לו לעבוד כמו שצריך. אז בוא ננסה לראות מה אני יכולה לבוא לפה ויכולים לתת לי כדי לעזור לי עם זה. ובמהלך הטיפולים שלי שבאתי לכאן, בכלל שכחתי מה התופעה הזאת, והבנתי שאני פה על ארבע דברים אחרים שעברתי בחיים ושהיו לי בחיים. דברים שאני בכלל לא ידעתי שעברתי אותם, דברים שהייתי מודעת שעברתי אותם. והתחלתי לאהוב את עצמי מחדש, גיליתי את עצמי מחדש ברמות שאני אפילו לא יכולה לתאר, ברמה שאני בא לי פשוט לחבק את עצמי כל בוקר שאני מתעוררת, שזה מדהים מבחינתי. העולם נפתח לי, איך שאני מסתכלת על העולם, בצורה שאני מסתכלת עליה היום, השמה מבחינתי עם הגבול, אני מרגישה שכל דבר שאני חושבת או רוצה אותו, אני יכולה להגיע אליו. יש בי אנרגיות מטורפות שפעם לא היו לי. הייתה לי נפילה בכל השלב של התהליך של הטיפול, הייתה לי נפילה מאוד מאוד קשה. והנפילה הזאת עשתה לי רק טוב, כי צמחתי ממנה מהר מאוד, לעוד שתי מדרגות מעל מה שחשבתי שאני יכולה להגיע. וזהו. והיום מבחינתי אני רואה כל אחד בפורחת. ממליצה בחום. בחום לכל אחד.